אז אנחנו נפלנו לאשפתות במהלך המרדף אחרי... מה שמו? ועכשיו קצת מפחיד. אוקיי, אז אנחנו... מפחיד, אז אנחנו נמשיך לרדוף אחרי מה שמו? בחשיכה, בעלתה... מה זה? פיטקוט. יש פה קפצוצים. מה הסיפור שלכם? איך משחקים? אין לי ארכה, אז כל מה שאני אעשה עכשיו יהיה בזבוז זמן. אתה יכול לשאוב מהם ארכה? או שהם פורגוטלינגס ואנחנו לא רוצים? לא, אבל אני חושב שאני יכול לשאוב מפה ארכה, אם אני אלחץ על הכפתורים הנכונים במקום הלא נכונים. לא, זה ריק. זה ריק, לכל השדים והרוחות. והקפיץ קפוצים, ש... כן. apparently a panas. אז איך עושים? מה עם הפנס הגדול הזה? שאני אשאב משם ארכה? זה תעשה? הנה, פה יש. אוקיי. הכל בסדר, הכל בסדר. קרייסיס אברטד. תתרחקו ממני, תתרחקו ממני. איו. אוקיי. איכס. עכשיו יש לי ארכה מזוהמת, לא הבנתי. אוקיי. טוב. אבל what are these things? כן, אני סוגר אחריי את הדלת, עם כל הכבוד. אני תוהה מה זה עושה בכלל שיש לי את זה בתוך הארכה. מה זה עושה? זה לא היה לך בתוך הארכה, הם פשוט קפצו עליך, אני חושבת. הנה. לא, את ראית שהסתובב שם כזה פיג. אחרי שהם פגעו בי, היו נקודות שחורות כאלה איפה שה... איפה שהארכה מיטר? לא שמתי לב. כן, כן. זה מלחיץ. טוב. יש פה כל מיני מחלים, אני רואה בצל, שהם ריקים. אבל זה ריקים. מה זה השנצנץ הזה פה, אבל... שנץ, אוקיי, אז אני עכשיו אעשה כזה מין דבר. רגע, אבל השנצנץ, הוא למטה. הוא מהצד השני, לא? לא, יש שם קיר כזה, אתה רואה? אני רק רואה שקיר. אז רגע. בואו ננסה לראות. אוקיי, הנה, אוקיי. את צודקת, כל הכבוד לך. קיבלנו ממנטו. Lost pieces, what to do? If you spot lost pieces, get rid of any anima you happen to have and run to a well-lit place. If you are spotted, follow these three steps. Thank you, game. Okay, as lost pieces, זה לינגרד. לינגרד. פיסקפוץ. לחבות את האור, לעצור את הנשימה, להסתכל לכיוון השני. אתה קפיצקפוץ. נעמה מנסה למשוך בכוח את השיחה away מדברים מפחידים. המשחק הזה לא באמת, הוא לא... אני חושב שהשלב הזה אמור להיות סוג של קצת מפחיד. בתור סופר פחדן הוא לא מצליח. אני. אני בן אדם ש... אוי, אוי המלא. אוקיי, נכון, נכון. אני לא טוב, לא טוב. אולי יש מה שאני יכול להדליק פה. כן, זה, הנה. אתה יכול להעביר את ה... לא, זה סתם, זה סתם. אבל אתה יכול למלא את הארכה שלך פה. יופי, שאני יכול למלא. ואז מקסיום טקס פלייר. אוקיי. הבנתי מה את אומרת. אז זה כאילו כדי שאני אוכל להיפטר מהארכה כדי שהם יעזבו אותי בשקט. כן. לגיטימי. לפחות אתה יודע איפה השארת את הארכה שלך. אני יודע איפה השארתי את הארכה שלי. מי יזיז את הארכה שלי? כן, זה עושה המון רעש, אבל... זה קיר או לא? עכשיו אני לא יודע. זה קיר, נראה שזה קיר. זהו, אז אני לא יכול לעבור פה. מה שאני כן יכול לעשות... אני לא יכול תוך כדי זחילה. God damn it. אבל אני אנסה לקחת... רגע, אולי תזוז יותר ימינה. לא, אני לא יכול. את רואה, אם אתכן נכנסת לזחילה ובזחילה אני לא יכול. טוב, אז אני אנסה להמשיך הלאה בלי ארכה ובלי אנימה ונראה מה יקרה. אוקיי. די נחמד כשיש צללים כאלה ו... אוי. לא, אשכרה סגור. רגע, אז מאיפה צריכים להטעין? נראה לי שבצד שמאל. אני חושב שאני באמת צריך... וופ, עלה לנו חתולה לשולחן. היי מיש. היי. אתם לא יכולים לראות, ועד שאני אצלם היא תפסיק, אבל היא כרגע מרחרחת שתי כוסות רכות. טוב, אני אנסה למשוך ונראה אם הם בכל זאת אולי יעזבו אותי. אל תנשכי את הלפטופ מיש. אם היו רואים אותה, היו יכולים לחשוב שלא מאכילים אותה בבית. לא, את האמת שזה לא כל כך מדויק. אוקיי, הם ממש מנסים לתפוס אותי, אבל כרגע מעבר לקיר, אז הם לא יכולים. עכשיו אני אעשה ככה. רגע, אז...
Lost pieces attracted to anima. Okay. Lost pieces זה בעצם forgotling. Lingered. Forgotling. סתם. רגע. אם את רוצה איזה, אז תצלמי את מי, שאני... אני... עד שאני אתחיל להתפחיל. אבל אני אנסה. On the chance. אני בינתיים הוריד את הלבר. סוגר אחרי את הדלת. זה נחמד, אוקיי. מה יקרה אם אני אמשוך את זה עכשיו? אז הם יקפצו עליי, זה לא טוב. אז אני צריך לנסות. זה עכשיו לא יעבוד כי אין פה... מי ישתה לאכול את הלב? טוב, לפחות היא סיפקה לי סרטון. לבריאות. הצילו, הצילו, שיט, תפסו אותי. אני לא יכול לזוז. כן, אוקיי. אז אני צריך להיפטר מהאנימה. אריה, פשוט זה הנזק, אי אפשר לזוז. אני מקווה שזה הנזק, וזה לא יש לך סוף רע, כי היה לך lost pieces. יותר מדי זמן. כן. אז אתה בעצם רוצה למות. יש לך hidden wish של מישהו שרוצה למות. מה שנעמה עושה זה לרפרנס ל... סיילנט היל. בשביל מה להגיד דברים שאחרי זה נצטרך לשים עליהם ביפ? אבל זה לא מספיילר כלום, זה רק מספר שהמשחק מנתח אותך פסיכולוגית. סיילנט היל, 2 ספציפית, יש לו מין קטע כזה. לא, אני דווקא רוצה אור. אור זה טוב. אבל עכשיו, כשאני אקח את האנימה, אז האור יכבה, אז אני צריך לקחת אותו ומהר לקפוץ. תקפיץ קפוץ. לא הספקתי, עוד פעם. לכו ממני. לכו. כי אני צריך להגיע לשם למעלה, נכון? אז בואו ננסה לעשות זה מהר. תקחי את זה. אקסד, תקחי את זה. זי. אוקיי, הכל בסדר. אני לא טוען שהקטע הזה מפחיד, אני טוען שיש לו לכל הפחות אווירה של מנסה להיות מפחיד. כן, כל המוזיקה הזאת של... מה הולך פה למטה, חוץ מזה שיש פה כזה, שאני יכול לקחת? עכשיו שסגרתי עליהם את הדלת. אבל אני... אוקיי, סליחה, אני מדבר שטויות. לא משנה. מדהים איך יכולה להיות מוזיקה מפחידה וחושך, ועדיין אני לא אפחד. זה בטח מובן מאליו להרבה מאוד אנשים, אבל לי לא כל כך. כי אני מפחדת מאוד מאוד בקלות. אבל אולי האווירה של המשחק הייתה כל כך... אוקיי, זה נהיה קצת. דיסני מג'יק שזה לא... האם אני יכול לקפוץ פה למעלה? התשובה היא לא. אז כדאי שאני אפטר מהארכה, אני אעביר אותו, אבל פה, איפה שזה קרוב יותר. כן. ואז עזבו אותי. לא, לא, אני לא מעניין לכו מפה, אין כאן שום דבר. תקפוץ, תנסה לקפוץ לאיפה שהעברת עכשיו. לא, אבל... אז אתה עולה מלמעלה, ואז... יש פה סולם, אני יכול גם לקפוץ על הסולם? הכל בסדר, אז הפוינטה הייתה רק להביא את זה קרוב אליי כדי שאני אוכל לקחת את זה מפה ואז להביא. ואז עם הכנפיים בתנופה אולי תנסה לרוץ ו... אני חושב שאי אפשר גם תנופה וגם כנפיים, אי אפשר. מה? או תנופה או כנפיים. לא, אני הצלחתי אבל בתחילת המשחק גם תנופה וגם כנפיים. תראי. עוד פעם בוא ננסה. קח את זה. עכשיו, אם אני רץ, אם אני פותח כנפיים, הוא לא נותן לרוץ. אוקיי, אז קודם הוא לא נתן לי. ייי. כל בסדר. צדקתי פעם שנייה בסרטון אחד. זהו, כל זה היה בשביל הסרט הזה. וואו. אוי, לא. הייתי אמור לא להיות פה. עכשיו פיג מציל אותי. אוי, לא. לא, זה... זה ההוא שדיבר איתו קודם, זה בוב. Turn on the dispenser. Quick, power it now. In here. Okay. Okay, בוא דבר איתנו. Down here.
קדימה, אינפו דאמפ, אני מחכה לאינפו דאמפ שלי. אז קודם ראו אותו מדבר עם פיג ועוזב בכעס או משהו כזה. זה כאילו יש ביניהם סכסוך כלשהו על ההנהגה של הרבל שיפ. אבל לא רק זה, אני לא יודע אם את זוכרת, על הרכבת היה את הכדור באולינג והגרטל שאחד אמר, הפקודות שלי היו לא לתת לאינפורסר כן. להגיע, ואמרה שהפקודות של זה כן. כן. זה יכול להיות שיש איזה קטע כזה. My fellow forgotlings, we finally caught her. חצר הקסמים של הפורגוטלינגס. הנה, זה הסכסוך. הם לא מרגלים, הם חברים. אז למה הם לא אמרו? כן. Whatever you're trying to do, stop it and get me out of here. אוי, תפסיקי להיות כזאת. כן, זה לא מה שאמרנו לה להגיד. כן. I assume we can agree that we need to remove the arca from our hand. Then we need to. No. Are you suggesting we let her keep the arca? I am. You'd let her walk around with a weapon capable of distilling us all. Think of everything she's done to us. לזכותנו יאמר שחוץ מפלטה אחת עם הרמקולו, אנחנו ממש נמנענו כל המשחק מלהרוג. וזה לא אנחנו לחצנו על הטריגר. כאילו, לגמרי. טוב, זה כבר באמת הימנעות. כן. Who doesn't want to go back home to the ether? That's where we belong, and Master Bunker's ether bridge will get us there. Tell me, Anne. Do you understand what the ether is? What is this home you talk about? We all came from the ether, and that's where we should return. Why? What? We belong in the real world, with the humans. We were taken from our home and forgotten. Do you have memories of your home? I remember. Or perhaps you remember the stories Banku told you. What does home look like? What are humans like? Have you ever seen a sunset? What does an ice cream atheist? את האמת שכן, זה I thought you wanted to speak on my behalf. You're evading the subject, Fig. The enforcer is a threat. Her actions speak for themselves. Let me refresh your memory. Our own loyal Dilly was first in line during our recent mission to the Tower Grounds. No, what was that? Dilly had a personal encounter with the enforcer, face to face. Indeed I did. But she let me go. זה כמו בקרונו טריגר. She let you go. Well, she hesitated long enough for me to escape anyway. היא חיפשה את הקונטרול. Still me. Remember when Station Master Pax helped us escape on the train at Tower Ground Station? The enforcer could have distilled him when she pursued us, but didn't. Leaving rebels at the station. Not very smart. תקל תדברו על הרמקול. כן. הנה. Have you seen or heard from Heeltoe since we got off the train? Has anyone? Remember how she manipulated that into setting up a... איזה יום יפה בחוץ. עצי שיחה זה חרה, די. Well played, enforcer. אה, זה מה שאני אמרתי שזה. Isn't that your strongest weapon? שהמראה זה קטע הזה. No stranger to you. כל עובר אליך ותחכה בידך. To me like that. That's right. Keep pushing your lies. I'm not dignifying that with the response. But of course you're not. I'd say she outsmarted us in scrappers, Bob. The way she snuck up on us. Ha! Regardless, it's clear that the enforcer is a threat. We need to disarm her and use the arca against Bonku. אני אגיד לך מה מבאס אותי. בסצנת המשפט בקרונו טריגר היה אחלה מוזיקה. ופואן. יש דיאלוג. אני רוצה אקורדיון. Remember who taught her everything she knows. Banku did. She is just as much a victim as we are. לא. I'm not a victim. I'm trying to sort out this mess and get us all back to where we belong. Why is that so hard to understand? We can't hold Anne responsible for what she's done while wearing the blindfold of Banku. The enforcer is not as strong as you think. Hey, Bonifo, boss. We need to deal with her now.
אתה אמרת את זה כבר כל כך הרבה פעמים. כן, אבל זה... הטיעונים שלו קצת חוזרים על כן. עצמם. כן. There's something you don't know about Anne. Something none of you know. Anne is not a human being. She's a forgotten... אנחנו Raggedy Ann doll. Raggedy Ann. Then why hasn't she crystallized yet? Anne and Bonku each have an arca. The arcas keep crystallization at bay. If we take the arca from Anne, she'll crystallize. What? What? I'd like to call in a witness. Blanket? זוכרת אותה מהרכבת? Hello, Anne. Hello, Anne. Not on the train. So you were a rebel after all. Fig is right. You're forgotten just like us. אבל אולי אנחנו גם forgotten וגם בן אדם. זה לא סותר. What? I've known you my whole life, Anne. We arrived in the realm together. רגע, אבל she was a baby. זהו. I was the blanket you were wrapped in. Oh. Do you know where I'm from? Do you know who my mother is? Nonsense! Think about what the Arca can do for us. So what if the Enforcer crystallizes? It's about time she gets a dose of her own medicine. We need to distill the Enforcer. אבל crystallization זה לא המדיסין שלנו. אנחנו לא קריסטלזנו אף אחד. אנחנו דיסטלנו אותם, זה לא אותו דבר. If you all feel that removing her Arca will make you feel safe, then we remove her Arca. However, no one is getting distilled under my leadership. I want her to at least crystallize peace. כן, אבל הלידר הזה אחרי הבולב ואז הלך עליך. If anyone wishes to shelter this freak while she's crystallizing, speak up. That's what I thought. Now, go get that Arca. זה מין כזה, מה את אומרת? מכניקת המשחק המרכזית לא תהיה אצלנו יותר? אבוי. אבוי ועל אליי. אני, אז כאילו אומרים, זה, הוא אומר, היא לא בן אדם, היא פורגוטלינג, אבל אני לא יודעת מה ההבדל בין השניים. זה מרגיש לי כאילו ראיתי את הציור הזה איפשהו. עוד האשמות טרייסינג. לא, לא, אני פשוט... You sleep well. It hurts. I know, dear. And you... Do you know what happened to me? Why am I here? Shh, we'll have time to talk about that. האינפו דאמפ הספציפי זה... Not the Arca. Well, not instantly, dear. Crystallization comes to all of us. For now, you should try to relax. רגע, והשמיכה שלנו החזיקה בלי ארכה כל שנות חיינו? זה אמרה, בלי not instantly, לא אומרים כמה זמן זה נופל. כן, אבל אז, אנחנו מרגישים לא טוב, כבר אז עכשיו. אז יש לנו פה דיון פילוסופי לעשות, ואנחנו נעשה את הדיון הזה בפרק הבא.